אות התחייה למתחת. אז מה ראינו עד עכשיו? עסקנו בקדושה בטבע, אתם זוכים, עם פיתוח הגוף. אחר כך התעסקנו בנושא הספרות. יש בראשית דחקה ממש ריקנית ואפילו תמאה, אבל סוף התהליך היא שהיא תתקדש והסופרים יתקדשו ויהיו מוכרחים להתקדש, כי עם ישראל שיתגדל אבל לא ירצה בספרות הנבובה הזו. עכשיו הרב מקצין עוד יותר, אפשר לומר, מדבר על הקדושה המופיעה דרך הטומאה. עד עכשיו זה דרך החול, דרך הטבע, דרך החומר. עכשיו נראה שגם הטומאה לפעמים היא מקדמת את הקדושה. תסתכלו. זה באמת נראה. החוכמה, אז אנחנו למד חד עכשיו. החוכמה שמתרבה מתוך קנאת סופרים. כיוון שבאה מתוך קנאה, סופה להירקב. בכל ריקבון יש בו סירחון. וזאת היא חוכמת סופרים שתשרח בגבדת המשיכה. על ידי סירחון זה תתבטל צורתה הקודמת, יוכל להיות מאיר אור הנשמה של החוכמה העליונה מכל קנאה, שהיא למעלה מחוכמת סופרים. היא החוכמה שתצא לאור על ידי שיר חדש ושם חדש אשר פי השם מקובנו, והיא חזה את עדו ורח לו כלב אדם. מישהו הבין משהו פה? כן? מה? אתה רוצה להסביר? אתה רוצה להסביר? זה נדיב. טוב, דיברנו על הסופרים, נכון? עכשיו, אפשר להסביר את זה שהוא מדבר על הסופרים הרגילים האלו, זאת אומרת, ספרות החול, שהם לא בנויים על נטייה אידאליסטית, אלא פשוט על קינה. קינה להתקדם, תחרות בסופרים. שהתחרות הזו, שהיא אבני יסוד של תרבות הזמנית, תרבות המודרנית, שהיא גורמת, נגיד, מצוינות מצד אחד, מצד הכמותי, ומצד האיכותי, מכיוון שזה בנוי על ריקבון, על ריקב עצמות של קינה, כמובן שזה לא דבר רצוי. אז אומר ככה, החוכמה שמתחבא מתוך קינת סופרים. לצערנו היום כל משרד החינוך בנוי על זה, לא? ציונים, תחרות, מצוינות, ואתה משווה את עצמך לממוצע הכללי של הכיתה. אם אתה מעל הממוצע אתה מרגיש טוב, מתחת לממוצע אתה מרגיש רע. כלומר, אתה לא בוחן את עצמך ביחס לעצמך, ביחס ליכולות שלך, ביחס לחומר שאתה אמור לדעת, אלא מה שמרצה אותך, האם אתה יותר טוב באחרים. מה זה אתה מבסוט? זה ריקבון. והם עושים מאוד מזה, כי זה הולך מעל בקלות. יותר קל להפעיל את היצרה, מה שהיצרה טוב. וככה זה עושה עבודה נוחה, לא מלמדים. וזה דבר גרוע מאוד. והם מבסוטים, הם רואים שזה נותן תוצאות. יש תחרות, כל אחד רוצה להראות את כוחו. אז הוא מתאמץ יותר. אז הנה, יש תפוקה טובה. כי הם רואים רק את הצד הכמותי ולא את הצד האיכותי. אז זה כאלה סופרים שבא מתוך עיקרון שאפשר לפעמים? כן. מה היה קינה סופרים הראויה? אין. אין? קינה זה לא ראוי. יש, בוא נראה, יש מדרגות, נגיד שיש מדרגות בטומאה. יש אדם שהקינה כל כך נוראה שכואב לו שטוב לאחר. סתם כואב לי.
ויש אדם טיפה פחות רקוב, זה לא שכואב לו למה יש לאחר, אלא הוא מקנה למה אני לא. הרי יש לנו אותם נתונים, הוא בן גילי, למה אני לא? מה זה מדרבן אותי? כן, נתאמץ. זה יותר טוב הקודם, לפחות אין אינו צרה בהצלחת חברו. אלא זה מדרבן אותו, ונראה, אם הוא מצליח, אז גם אני יכול. אבל עצם העובדה שזה בא מגורם חיצוני, שאתה משווה את עצמך לאחר, במקום להשוות את עצמך לעצמך, למצא את יכולותיך, להסתכל על האחר. זה גם הריקמון. אתה יודע? מה רצית להגיד? איך נקרא ואיך נראה כאילו קינה שאתה מסתכל ומישהו אומר וואלה יש בו מעלה טובה ואני רוצה להיות כמוהו, יש דבר כזה שנכווה מחופת חברו. כתוב בחולת ראייה על מה שאומרים בבוקר, אס פנים לגיהנום ובושת פנים לגן עדן. נכון? אז הרב הוא שואל למה דווקא אס פנים לגיהנום. אז פנים זה אדם שלא סופר אף אחד, לא שם על אף אחד. עכשיו, כתוב שבעולם העליון כל צדיק נכווה מחופת חברו. מה הכוונה? אתה תראה שם שהחבר שלך עברתם אותו מסלול בחיים, והוא נמצא, כמובן זאת מטאפורה, 5 מטר מריבונו של עולם, ואתה 50 מטר. תאכול מבפנים. לא שרע לך שהוא קרוב לשם, אבל אתה מלא תסכול, למה אני לא הגעתי לזה? הרי היו לי בדיוק אותם נתונים. והתסכול הזה הוא שורף אותך מבפנים, ומזכך ומתאר אותך ומקרב. אבל אם אתה עס פנים, כלומר לא סופר אף אחד, אתה חי, מושא, שיסרף, מה אכפת לי. אז אין לו טיפול מסכן. מה הטיפול היחידי? גינו. מי שלא עס פנים, הוא יכול להתקן בגן עדן. יש לו צריבה פנימית על התסכול שהוא לא הצליח, על הפספוס הזה, על ההחמצה. והבעירה הפנימית על ההחמצה היא מזכרת ומתארת אותו. אבל מי שהוא עס פנים, שלא אכפת לו מאף אחד, לא מוכן את עצמו ביחס לכלום וכו'. אז אין לו טיפול אחר מה שגיהנום. אז היה נכווה מחופת חברו, זה מין קינה טהורה כזאת. יודע? טוב, אז נמשיך. החוכמה שמתחבאה מתוך קינת סופרים, כיוון שבאה מתוך קינה, סופה להירקב. ואז החוכמה הזאת לא תחזיק מעמד. היא תהיה מסכחת בין עם ישראל. מכל ריקבון יש פה סירחון. זה הכוונה כי נצופכים תסחח, שכתוב בסוף מסכת סוטה. אחד מסימנים של הגאולה, של לפני הגאולה. וזאת היא חוכמת סופרים שתסחח בעקבות עד המשיחה. ועל ידי סירחון זה תתבטל צורתה הקודמת. פה מה אנחנו רואים? שיש מנגלון של כליה עצמית שמאפשר יצירת מציאות טובה יותר, שגורם על הקשר למציאות הקודמת. יש דוגמה בהלכות חפות, ביצה שנולדה מטרפה, האם היא קשרה או לא? אפרוח שיוצא מביצה של טרפה, אתם אומרים, לכאורה הכל יוצא מן הטמא טמא. אם הטריפה הכוונה שעומדת למות, אז היא אסורה, אסורה במאכל. והיה בתוך הביצה, והביצה אחר כך הפקיע ונתן אפרוח. זאת אומרת הגמרא, מכיוון שכדי להוציא את האפרוח צריך קודם כל להירקב טוטלית, אז זה כבר מציאות אחרת. אין לו את הצורה הקודמת, ולכן האפרוח הוא קשר. האפרוח הוא קשר. לא, לא. כיוון שהוא לא מתחיל להיות אפרוח לפני שהביצה נרכבה לחלוטין. זה התהליך. היא נרכבת, מסרחת,
ומזה מתחיל להתחכם כל הרקמות של הילד. ואז אנחנו רואים שזה מציאות חדשה, שזה מבוא. למרות שלפני זה היה ריקבון של מציאות לא טובה, תגיד, טוב, אתה בונה על מציאות רע, אז אתה גם זה רע. לא, הקודמת נמחק על חלוטין. אז קינת סופרים, שהיא בנויה על ריקבון של קינה, היא בעצמה רעה, והיא מחלה את עצמה, והיא מאפשרת צמיחה של מציאות יותר טובה, אחרת לחלוטין. וזאת היא חוכמת סופרים שתשחח בעקבות הדמשיכה. ועל ידי סירחון זה תתבטל צורתה הקודמת. ויוכל להיות מהיר אור הנשמה של החוכמה העליונה. במקור, בשמונה קבצים, כתוב בחוכמה העליונה, העליונה מכל קינה. פעמיים המילה העליונה, מופיע. אור קיצר, המציאות. זאת אומרת, החוכמה העליונה זה חוכמת הרזים, שהיא עליונה מכל קינה. כלומר, אין לה מגע בכלל עם הקינה, היא לא בוחנת את עצמה ביחס לאחרים, אין לה את הריקבון הזה, היא כולה פנימית, תאורה, קדושה. שהיא למעלה בחוכמת סופרים. היא החוכמה שתצא לאור, על ידי שיר חדש ושם חדש, אשר פי השם יקובנו, זאת אומרת, מציאות חדשה, שיר תורה, תורה אלוקית, עליונה, שלא תלויה בקטנות האנושית וכל המידות הרעות של האדם, והיא חזית הודו ורח לו לכלבנון, זאת אומרת, כמו עלי הזית, הם תמיד לחים, הם לא מתייבשים. זאת אומרת, היא לא תעבור צורה של כליה. אז לפי ההקשר של הפסקאות, אפשר להבין שהרב דן על הספרות החילונית. אבל לא חייבים להסביר בצורה כזו. זה גם יכול להיות, וזה יותר קשור לפשט של הגמרא, מדובר על, על תורה. כן, ספרות התורנית. על תורה בכלל, זאת אומרת, לא על ספרות התורנית, על תלמידי חכמים. כשהגמרא אומרת במסכת סוטה, אנשי הגבול הסתובבו ולא יחוננו, מה זה אנשי הגבול? זה לא מגבניקים, אלא ששמים גבול לדבריהם. זה מותר, זה אסור. כל הזמן עסוקים בקטגוריות הלכתיות, מסתובבים באומה. לא, אף אחד לא רוצה לשמוע אותם. לא יכולה. אנשים שונאים אותם. זאת אומרת, זה הקשר של שנאת התורה, שנאת תלמידי חכמים. וברשימה יש חוכמת סופרים תסחח. כלומר, החוכמה של אותם תלמידי חכמים היא מסחחת בין האומה. האומה לא רוצה. כן, תלמידי חכמים. בדור של עקבות הדמשיכה, בדור של עקבות הדמשיכה, הם ישנאו תלמידי חכמים. זה מה שמתואר שם. נפינה מוסרית קשה מאוד. עד כדי שאמרו, יתי ולא אחמין, שיבוא המשיח, אני לא רוצה להיות בתקופה הזו, כל כך זה יהיה קשה. אז לכן ההקשר שבתלמוד, זה לא כמו פה, אלא מדובר על תלמידי חכמים. עכשיו, מה זה בא לומר? שאותם תלמידי חכמים, שיש להם ידע רב, אבל אם הם למדו תורתם על יסוד רקוב זה של קינה, זה מסריח. ועם ישראל לא יכול לסבול את זה. תגיד, אבל מי הסקינה? מי שונא תלמידי חכמים? המארצות. אז איך יש להם חוש לדעת מה כן מסריח, מה לא מסריח? חייבים להסביר שאותו דור, למרות שהם המארצות, ושלא נשכח שזה הדור שנבחר להיות דור הגאולה. שזה אומר שאורו של משיח חזק מאוד עליהם. ואחד המאפיינים של המשיח זה מורח ודעים. מורח ודעים. כלומר, הוא דן על פי חוש הריח. לעומת דיין, שאין לה דיין, אלא מה שאין עבורות. כלומר, באים שני בעלי דין, הוא שומע את הטענות, ובסברה, הוא עוסק את הדין. המשיח, כשיבוא בעלי דין לפניו, הוא יריח. הוא יגיד, זה חייב, וזה זכאי. וזה קשור. פשוט מאוד. מוות, גורם סירחון. הרחתם פעם נבלה? בלתי נזמן. כל דבר שאלוקים יסתלק ממנו זה מסריח.
ואנחנו אנשים פשוטים, מריחים רק במקרה קיצון. כלומר, מוות טוטלי, שהאלוקות הסתלקה לחלוטין, זה בלתי נסבל, זה ריח שאנחנו לא יכולים לעמוד בו. צדיק עליון, כמו משיח, הוא גם מריח בתדרים יותר נמוכים את חוסר האלוקות שבדבר, וזו החטא, הרי אבנותיכם היו מבדילים בינו ביניכם, החטא מהווה חציצה בינך לבין הבורא. פחות זרימה של אלוקות בתוכך, אתה כבר מתחיל טיפה למות. אז אם הוא גנב, הוא מסריח. ואז המשיח מריח, הוא אומר, זה גנב. זה זכאי. אז אפשר להגיד שכל הדור הזה, שהוא מואר בראש המשיח, יש לו אלפית, או מיליונית, לא משנה, מהתכונה הזו, להריח סירחון. כלומר, באינטואיציה פנימית, הוא מרגיש שהדבר הזה מסריח. למרות שהוא נראה נוצץ, הוא נראה עם ידענות רבה בתורה, הוא נראה עם טהרה, הוא נראה עם חסידות כלפי חוץ, אבל הוא חש שזה מבוסס על יסוד מסריח, של קינה. מה, אתם יודעים, חכמים מקנים? כן. תראו מה מודפס בגמרא. אתם מבינים גמרא כל יום, נכון? יש תפילה. מה נוסח התפילה? אני אגיד, אמרת את הכל בוקר. בכל, שכון המשגור. זה לא תעלה, אפשר לראות, הקרדים, שלא, עוד פעם תגיד בכל. שלא יקשר בדבר הלכה וישמחו בחבריי. ולא יקשור חבריי בדבר הלכה וישמח בהם. מה אפשר? למה אתה מתכוון כשאתה אומר את זה? איפה אתה שם תפסיק? אה? תשמח בהם בלי קשר. שכה שם יקשלו בינינו. מה הפשט? שלא יקשלו בי חבריי וישמח בהם. שהם נכשלים. אה? שאני שמח שהם נכשלים. זה גורם נפש. אני שמח שהם נכשלים. אז יש הרצו לומר, יש הרצו לומר, אני אשמח להם שלא יקשלו. אני יודע, מי רצה לומר את זה? הרב קוק. כי הוא לא יכול להבין דבר כזה. הוא לא לקחת את האור, איך אפשר? והמהר"ל, 500 שנה לפני הרב קוק, הוא ידע מה שהרב קוק הולך להגיד, והוא חולק עליו. אומר, אי אפשר להבין את זה, זה לא הפשט. שכן, עדיין הוא לא אמר שהוא אמר דבר הלכה. אומר המהר"ל בתפארת ישראל. הוא אמר שיקשו, וזה הפשט. איך אפשר לחשוב על דבר? מסתבר שיצרה גם יושב בבית המדרש, לא רק בחוץ. ויש שם יצרה גדול. זאת אומרת, יש יצרה שפל של תאוות שפלות. זה בגלל אנשים פשוטים, בגלל אנשים רגשנים, שהלחויות שלהם מרובות. יש יצרה של אנשים אינטלקטואלים, שיש להם יותר נטייה להשכלה, לסכלתנות. אצלם, לרוב, אין להם יצרה של דברים שפלים וגסים, אלא יצרה של כבוד, יצרה של תחרות. ומכיוון שמי שיושב את המדרש, לרוב יש לו נטייה סכנתנית. שם היצרה חוגג. ואז הרבה אנשים לומדים תורה מתוך קינה. הוא פוסק כזה, יש לו כל כך הרבה שומעי לקרוא, ויש לו תוכנית ברדיו עם איזה 50,000 שומעים. אני גם עושה תוכנית עם 70,000 שומעים. הוא הוציא כך וכך כרכים, אני הוציא פי שניים כרכים. אבל היום אני. אבל הם ידענים אדירים, לוליינים אדירים של ההלכה. אבל זה מבוסס על ריקבון אישיותי. של תחרות בקינה. קשה להאמין, אבל יש דבר כזה. עובדה, על זה מבוססת התפילה הזו. ועם ישראל, בדור של גאולה, הוא מריח שיש תלמידי חכמים שהם מסריחים. והוא לא רוצה לשמוע את תורתם. אבל יש תלמידי חכמים שלא מסריחים. שלמדו תורה מתוך תשוקה להתאבק בשם. מתוך תשוקה להיטיב לעם ישראל. כלומר, כל הליכתם ללמוד תורה התחילה מאהבת ישראל.
טוב, מה שמעניין אותם זה להציל עם ישראל. ככה מסו חושבים. במה אני אוכל הכי הרבה להועיל לעם ישראל? אני יכול להיות מהנדס, אני לא מטומטם. אני יכול להיות רופא, אני לא מטומטם. כל מיני מקצועות אני יכול לעשות בהם. יש לי שכל טוב. ובזה אני יכול להועיל לעם ישראל. אבל במה אני הכי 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 הרבה יכול להועיל לעם ישראל? מסתבר שזה בתורה. אני אדריך אותם, אני אעיר אותם, ארומם אותם. זאת הייתה הדחיפה שלו ללכת ללמוד תורה. אז התורה שלו היא תורה. אין שום רבב של קינה בה. ועם ישראל מרגיש את זה. שזה בא ממקור טהור של אהבה. תורה זו הם רוצים לשמוע. ועל זה הרב אומר, החוכמה העליונה, העליונה מכל קינה. תורת הפנימיות. שהיא נובעת מחסידות עליונה. ומה זה חסיד? מתחסד עם כאן דינה, עם כנסת ישראל. אנשים שזה הדחף שלהם, שהביא אותם ללמוד תורה, תורתם היא עליונה, ובכלל לא נדבר עליהם על קינה ועל שנאה ועל תחרות, זה בכלל לא נכנס בכלל. ואז תורתם, אם כן, משמע לא נכנס, ועם ישראל שותה בצמא את דבריהם. תודה. הכוונה שהעם ידחה את ה... לא רוצה לשמוע. את התורה הזאת זה דווקא של הדור הנוכחי, או שגם נסתכל על קטעים מהעבר ולהגיד זה דבר... בעקבות עד המשיכה כתוב. בעקבות עד המשיכה. דווקא ב... כן, היו דורות אחרים שדחו את התורה, אבל זה בגלל סתם שפלות. לא, אני שואל האם בדור הגאולה נסתכל על קטעים בגמרא, ונגיד זה נבע ממקום של... לא, זה לא בגמרא, מדבר אנשים, הרבנים של דורם. זאת אומרת, הם מסתכלים על אישיות. אישיות של דורם. כלומר, זה גם מתחיל עכשיו. זה כבר התחיל במאה השנים האחרונות. לא, זה מה שהרב קורא לזה, למשל, הכפירה המוסרית. כלומר, הם לא כופכים מתוך שפלות. הם כופכים מתוך עודף מוסריות. זאת אומרת, אצלם יש נטייה למוסריות עליונה, והם מתנהגים למוסריות עליונה. והם רואים אנשי תורה שהם לא מוסריים. מדבר על הספרות. מה? הספרות הזאת. לא, עכשיו אני מדבר על תלמידי חכמים. חזרתי לפשט הגמרא, ולא להקשר פה. לפשט הגמרא שקינת סופרים תסחח, חוכמת סופרים תסחח, זה מדובר על תלמידי חכמים, ולא על סופרים חילונים. ומתי הם התחילו אותם? הם התחילו בזמן? מתי חוכמת סופרים תסחח? כן, אותם אנשים. שהחוכמת סופרים, שהקינת סופרים... תמיד היו, בכל הדורות. אבל בוא לומר שהרגישות הייתה פחות מפותחת במשרד. זה מה שיש לו לשאול. כי בכל מה, אז אנחנו נוכל גם נבוא בטענות גם לאלה שהיו לפני. אני לא מאמין שאלו שנכנסו לפרוטוקול של תורה שבעל פה הם כאלו, חלילה וחס. כתוב שקטן שביניהם מחיים מתים. אבל הם גם בתלמוד. התפילה הזאת באה מהתלמוד. אנשים שהיו רבנים בדורות הקודמים, אבל שלא נשארו לדורות. לא עשו ראש. אז עליהם גם יצאו כביכול. אנחנו לא יודעים עליהם, אולי. אלו שנזכרים בספרי הקודש שלנו, מן הסתם, אם הקשבו בחר בהם להעביר את המסורה בישראל, הם נבחנו על ידי ריבונו של עולם, שזה היה כל דבר. בדורנו, כל אחד היום יכול לקבל חשיפה בקלות. הדפוס הוא זול, והאינטרנט חינם. אז כל מי שיש לו מחשב ומקלדת, הוא מורח על דפי אינטרנט, כל מה שהוא רוצה. אנשים קוראים. יש כאלו שמחפשים רייטינג. העיקר לראות טוב. והם מביאים סמך לדבריהם, כי כתוב, אהוב למקום, ונחמד לבריות. צריך להיות נחמד. צריך תורה מכילה, תורה נחמדה. אז זה לא פשוט בכלל. אהוב למקום, בגלל שאתה עושה את הטוב. בלי לספור שום דבר. אתה עושה את הטוב. אתה עושה את זה אצל השם. אז מה זה נחמד? לא לשון נחמד חמוד. לשון לא תחמוד. שחומדים את מעלתך. כלומר, אתה מתנהג בצורה עליונה מאוד, בגלל שזה המדרגה הטבעית שלך.
וגם אומר דברים עליונים מאוד, באופן טבעי, לא מלכותי. והסביבה שלך היא לא בדיוק ברמה הזו. אז הם שונאים אותה. גם הם שונאים אותה. כי אתה יוצר דלגיטימציה של מציאותם. עד עכשיו הוא מרגיש מבסוץ. אני בא טוב. פתאום מגיע לידם, זה תמיד חכם גדול, מלא קדושה, מלא אידיאליזם עליון. זה מגמד אותו. נכון? זה מאיים עליו. אז הוא שונא אותו. השם ירצה למצוא חן בין אחרים, אז ינמיך את עצמו. לא. אהוב למקום, שמעניין אותי. סולים אותי, אז מה? אבל בפנימיותם, הם יודעים שאני צודק. והם חומדים את מעלתי. ובזכות זה הם מתקדמים. אם מה שמעניין אותי זה לרצות אותם, להיות נחמד בעיני הבריאות, אז אני אגמד את עצמי למדרגתם. אז הם לא התקדמו אף פעם. ואני יצאתי יפה, מדברים עליי טוב בתקשורת, משלמים לי טוב, מרצה נחמד, משלמים יותר וכו'. אבל האדם הזה הוא לא אהוב למקום, הוא סנוי למקום. צריך להגיד את דבר השם, הוא לא מסופנים. ועיקרון הראשון, השם תמיד רחם, לא תגורו מפני איש, לא לפחד מאף אדם. את האלוהים אני ירא, ולא אף אדם בעולם. אז אתה אומר את האמת, ואתה מתנהג על פי האמת, ולא סופר אף אחד. כמובן, אתה לא מנסה בכוונה לפגוע באחרים. אתה הולך עם האמת עד הסוף, בהתנהגות ובאמירות שלך. הדבר הזה יוצא הרבה פעמים שנאה. אכפת. זה לא מעניין אותי בכלל. איזה שנאה? איזה שנאה? לא, זה לא שנאה של ריקבון. שנאה בגלל שהוא מרגיש דלגיטימציה של מציאותו. ככל שהוא מנסה לסגור את הפער איתך, אתה מתקדם עוד שבע קילומטר הלאה. והוא מנסה לסגור פער, ואתה עוד פעם מתקדם. בלתי נסבל כבר. הוא לא נותן לנוח, הבן אדם הזה. למרות שהוא לא אומר לי כלום. עצם מציאותו מאתגרת אותי. אז הוא מעצבן. אז כמנגנון הגנה, אני נוטה לתקוף אותו, להכפיש אותו, ללכלך עליו. בפנימיותי, אני יודע שהוא צודק. ואני חומד את מעלתו. וחמדת מעלתו היא מהווה זרז להתקדמותי. זה הכוונה אהוב למקום ונחמד לבריאות. אבל יש רבנים מטומטמים שהבינו את זה כפשוטו. נחמד. כמו חיית מחמד. רוצה להיות נחמד. אז הוא תמיד אומר דברים יפים שהחילונים אוהבים, וכשתלמידי חכמים אמיתיים אומרים דברים אמיתיים, הם מנסים לטייח, לתקוף אותם, שהם פרימיטיביים, או לא עלינו שהם חרדים, זו הכללה הכי גדולה. אז כשתלמיד חכם, אמיתי, בתוך הציבור הסרוג, מה שנקרא, אומר את דבר השם אמת, אז באים איזה להקה של דרדקה, ואומרים, לא, הוא לא שייך למחנה שלנו. הוא נהיה חרדי כבר. למה הוא נהיה חרדי? כי הוא אומר הלכה. והוא אומר רפורמה. אתם מבינים? אבל גם... זה להקה של דרדקי, יש בית היוצר לדרדקים האלה. כן. אבל גם עכשיו מישהו שמטיף וכל היום נמצא במקום יותר גבוה, אנשים כבר לא ירצו לשמוע. לא, הוא לא מטיף. הוא לא מטיף יותר. אז... סתם בעצם הנוכחות שלו? מציאותו קורנת. הוא מלא הוד. הוא לא מתיק אותם. אז הוא לא מקדם אותם. הוא מקדם. איך הוא מקדם אותם? איך השמש מהירה? היא עושה דרווין כדי להעיר? מה זה? השמש מהירה בזה שהיא עושה דרווין כדי להעיר, או בגלל שהיא אור? בגלל שהיא אור. כן. אבל האור הזה עוזר לך, פה האור מפריע. ככה זה החינוך הטוב ביותר. לא על ידי הטפה, אלא על ידי הקרנה. ברגע שאתה נזקק לדיבורים, כבר נפלת. זה מה? ברגע שאתה נזקק לדיבורים, זה אומר שכבר נכשלת. עצם מציאותך צריכה להעיר את הסביבה. אבל אם אתה לא מתנהג נכון, אז זה סתם נהיה... אני אומר, אתה אמור להתנהג נכון. אדם שהוא מלא אור מתנהג נכון. הוא מתנהג טוב, הוא מתנהג הרבה יותר טוב מכולם. אנשים רואים אותו ומעריצים אותו.
עכשיו, מצד אחד מעריצים אותו, מצד שני, זה מראה להם כמה הם רחוקים ממנו וכמה הם קטנים. אז זה מעצבן אותם. השמן תאמר, אני לא רוצה לעצבן, אז אני אקטין את עצמי. לא, אני אהיה עצמי. ומחר אני אהיה עוד יותר, כי אני אדבק בשם, השם הוא אין סוף. ואני לא אפסיק את צעידתי, שם האחרים זה יגרום להם אי נוחות. לא, אני ממשיך. וככה אתה משפיע על המעגלים הקרובים, המעגלים הרחוקים, בלי דיבורים. לרוב אתה נזקק לדיבורים שנכשלת בהקרנה. מה שקוראים בתנועות נוער, דוגמה אישית. דוגמה אישית זה השקר הגדול ביותר. צריך הקרנה לא דוגמה אישית. דוגמה אישית זה הצגות. עכשיו החניכים מסתכלים עלינו, יאללה. שפר, שפר הופעה. אתה חושב שם טמבלים? הם לא רואים אותך, אלימת. הגננת. אומרת, ילדים חמודים, היום נלמד ברכת אשר יצר. ברוך אתה, אשר יצר את האדם. יפה מאוד, נגמר השיעור, הילדים יוצאים להפסקה, היא נכנסת לשיעורים, לשירותים יוצאת, היא עושה לא, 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 לא. טוב, הבנתי. לפני זה הייתה הצגה, עכשיו זה אמת. הילדים לא טמבלים. זה לא עושה כלום דיבורים. מה שאתה, זה מה שיקרין על הסביבה. אז אל תנסה להיות דוגמה אישית. ברגע שאתה מנסה להיות דוגמה אישית, אתה במלאכותיות. וזה לא עובד על אף אחד. תחיה, טבעי. אל תהיה דתי בקיצור. תהיה טבעי. תחשוף את טבעיותך הקדושה האלוהית הישראלית. אל תנסה כל הזמן. להיראות. אני יודע שזה קשה מה שאני אומר, כי כל התרבות הזמנית תבנויה רק על זה, על הנראות. לא משנה מי אתה, אתה חתיכת זבל, העיקר שהנראות שלך תראה טוב. ואז אתה תיבחר כפוליטיקאי וכולי וכולי. על זה נשאים כל הדגש היום. אבל המשחד, כלכו מעיד עליו, עם חכם ולבון, הגוי גדול הזה. אז אפשר לסבן אותו דקה, שתי דקות, חודש, חודשיים. בסוף הוא מתפקח. אז ככה מלמדים תורה. ורציתי לשאול עוד שאלה. מה שהבנתי מקודם, יכול להיות שהבנתי לא נכון, אבל בעצם, כמו שהביצה שהיא רכבת ואז נוצר משהו חדש, זה דבר עם החוכמה, בעצם החוכמה הצופרית דרכה, ואז יצא משהו באמת טוב. דרך טוב, תורה עליונה. נשמע ש... ואז הרב אמר, מה שהבנתי, ש... זה בעייתי שזה מבוסס על משהו שהוא רקוב. נכון. אני לא הבנתי למה ונקחד. זה מבוסס על משהו שהוא רקוב, הרי יצא משהו חדש. לא, יש התהליך הוא כזה. חוכמת סופרים היא נקנתה על בסיס קינת סופרים. אז זה בנו על דבר רקוב. כשאתה בונה בניין על יסודות ראויים, הכל מתמוטט, נכון? נכון. אז זה בנוי על יסוד רעוע של קינה. החוכמה הזאת מתמוטט. עם ישראל לא ירצה בה. הוא יבחל בה, הוא ידחה אותה בשעת נפש. אז תמיד לך, ואם לא אין להם ברירה, מה שאני עושה, עוד גרעית. ללכת להשתדרג. את כל מה שהם רכשו עד עכשיו צריך למחוק טוטלית. או הם, או יקומו את הדרך חיים אחרים, לא משנה, שלא בנו בכלל על קהילת סופרים. אלא התשוקה לריבונו של עולם. התשוקה לקדם את עם ישראל. אז נמחקה לחלוטין את אותה חוכמה כמותית לתת מקום לחוכמה איכותית, הבנויה על תואר. ואיך זה עובד עם הדוגמה של הביצה? הביצה, אנחנו אמרנו, איך יכול להיות שאפרוע שיצא מתרנגולת טרפה היא קשרה? כי אומרת הגמרא, לפני שזה מתחיל להתרקם, זה חייב להירקב טוטלית. כלומר, אנחנו מדברים על מציאות חדשה. אחרי זה היית אומר אותו דבר. מכיוון שמה שאיפשר את התורה העליונה זה היה התמוטטות התורה התחתונה, אז זה מבוסס על זה, אז גם זה התמוטט. לא, זה מציאות חדשה. זה נרקב לחלוטין, לא נשאר שום זכר מזה, אז מתחיל משהו חדש. או חדש ידרח על ציר. ואמרנו שכן יש מקום... וזה תפקיד הכפירה. הכפירה היא באה למחוק כל מה שיש על השולחן, את הבולה הזאת. היא שוללת את הכל, הכפירה. עכשיו, למה היא שוללת את הכל? כי הכופכים של הדור
ככה הוא מסביר בעריכות חבב עם המרדור ועוד התשובה והרבה מקומות הרב. בניגוד לכופים של הדורות הקודמים, זה לא מתוך תאוות שפלות. פעם אנשים האמינו בקדוש, האמינו בתורה, אלא שיצרם תקף אותם ולא יכלו לעמוד בזה. אז נתנו לעצמם להידרדר, כמו שאומרים חז"ל, ידעו ישראל שאין בעבודה זרה ממש. אז למה עבדו עבודה זרה? להתיר לעצמם עריות. קשה בלי עריות. בוחן למשפחותיו על עסקי משפחות. ירד משה רבנו עם התורה. זה אסור וזה אסור וזה אסור. הרסת לנו את החיים. לפני זה הכל היה מותר. הרסת לנו את החיים. טוב. אז אי אפשר לחיות בסתירה. מצד אחד אני גם מאמין בשם, מצד שני אני אסור בעריות. אז אני מכריז כבל העם בעודה שאני לא מאמין בשם. תרדו לי מהבריד, אני עובד עבודה זרה. טוב, אז עכשיו זה מותר. ככה יש דבינים פה שאומרים, טוב, הוא חילוני, אז מותר לו. גם חילונים ככה חושבים, וגם דתיים לאומיים דבינים ככה חושבים. הוא חילוני, זה מותר. הם באמת ככה חושבים. שבגלל שהוא חילוני, זה מותר לו. זאת השטות הזו. הוא גם ילך לגילון, מה אכפת לי שהוא חילוני. הוא החליט להיקרא חילוני, אז כבר הוא יהודי. על כל חטא וחטא שהוא עשה, הוא ילך לגילון. זה לא שהוא שייך לזה טבע אחר, לקטגוריה אחרת. אבל הוא טומטם, הוא חושב שככה. אני כשאר עובד עבודה זרה. טוב, אז תרדו לי מעברית, מותר לי הכל. מותרים לך, מותרים לך, מה יכולים לך. אבל הם לא האמינו בזה. הם באמת לא האמינו. הדור הזה אומר רב את משהו אחר. המחלה היא במוח. לא בתאוות. זה לא אנשים שפלים. וזה לא אנשים חלשים. עובדה אתה רואה. שדברים שהם מאמינים בהם, הם מוכנים למסור את הנפש. עוד ביותם בחו"ל, הם הלכו והשתתפו במהפכות סוציאליסטיות וכו' וכו' במסירות נפש עד כדי מוות. אז אנשים רעים וחטאים, אגואיסטים, לא מוסרים את נפשם עבור אחרים, אלא אדרבה, הורגים אחרים עבור עצמם. זה רק אומר שזה אנשים גדולים. אז למה הם עסוקים בחטאים? הם לא רואים איזה קשור. במזג מקדם את הטוב. טוב, הבעיה עם המוח. אז זה דור אחר, זה יותר מסובך. הטיפול הוא אחר. עכשיו, הדור הזה, למעשה, הוא מתעב את הקטנות. הוא מתעב את הרדידות. הוא מתעב את הנוכלות, שנמצאת הרבה בעולם הדתיות. גם בעולם, בצורה הרבה יותר גדולה, וגם בישראל. נוכלות. הנוכלות. הכפירה התחילה בערך לפני כ-150-200 שנה. זה המרידה נגד כל הרשע שהיה המאורגן בשיתוף הפעולה בין הכנסייה לבין המלכות. שדיכרו את ההמונים והם התפתמו כל היום. במאכלים ערבים ותלבושת זהב וכו', גם האצולה וגם הכמורה. וכשהמסכנים היו מגיעים לכנסייה, היו מפתמים אותם, הכל מן השמיים, והמלך הוא מן השמיים, כמו רזה קיבלו כסף. וככה הייתה כמוניה של הכסף הזה, של רשע. שהמון נתפקע, שכל זה זה רשעות. אז הוא מרד. הוא מרד בשם. הוא חשב שהם הם נציגים של השם. בתוך כך גם ישראל מרד. גם ביהדות היה כאן... באיזשהו אופן, גם איזשהו מערכת חבל שאתה מדבל בעבר, זה גם קיים בהווה. אתה יודע כמה יש חצרות של שחיתות? כמה חסידויות שהרבה הוא מיליארדר, והחסידים הם ברעב ועוד משלמים מס לרבה. עד היום זה קיים. אז זה המרדים הקודש לאכול, הוא בן אדם על החושך, אבל עדיין זה סיגים כאלו. וברגע שהחוש המוסרי מתפתח, אז מתנערים כל זה. מבינים שמשהו לא בסדר בקטע הזה. אז הוא טוען שהוא קדוש עליון, הוא קדש את החומר, אבל תכלס הוא עושה חתונה עם 10,000 הולכים. ואני יש לי בקושי מה לתת אוכל לילדים שלי. שהוא מתפקח, הוא פורק כל עוד. זה לא נקי, אני אספר. וזה, לצערנו, זה גם הולך כך, לא רק בחסידויות,
יש כל מיני בבות בעולם הספרדי. אותו דבר, אדם חושב. לאחרונה הם עשו דוח על הרבנים הכי עשירים בארץ. אם תראו את המסרים, אתם תתעלפו. יש כאלו, יש להם מיליארד דולר. אחר יש לו 850 מיליון דולר. דור, דור, כן, משותף. דור שהתפרסם. ונוערים אליו כל היום, לקבל ברכות וסגולות וכו'. זה מכונת כסף. עכשיו, הם משווקים את זה, יש לו צבא שלם שהם משווקים כל היום, שמסתובבים כל הארץ, בסרטי וידאו, ביוטיוב, תבוא, תראה, היו פה ניסים, היו ניסיונות וזה, ואנשים תמימים הולכים, והם רוקלים את כיסם. וזה תרמית כל זה. עכשיו, אנשים התמימים נופלים בפח. אנשים מתחילים להתפקח, חכמים. אומרים, מה זה התורה? זה סירחון. אז הם הולכים להיות כופחים. אבל הם לא כופחים מריבונו של עולם. הם כופחים נגד השחיתות הזאת. הרב קורא לזה הכפירה המוסרית. והם כופחים נגד הקטנות. גם כשזה לא שחיתות. סתם, פרימיטיביזם, אובסקורנטיזם, ילדותיות. אינפנטיליזם. ואנשים האלו מדברים גבוה גבוה, כאילו הם גדולי עולם, ויש להם מיקרופונים וכו', מדברים עם קול כזה, קול עולה מאור, כאילו הוא יוצא מהקבר, הכל שלו. וזה עושה רושם על השכלים החדשים. והם יודעים שהם לא יכולים לתפוס את אנשים חכמים. אבל יש מספיק מתנדבים טיפשים שרוקנו את כיסם אצלם. אבל זה עושים את כל העולם. אתם מבינים? אז גם אצלנו יש דברים כאלה. הרבה הרבה פחות מושחת וגרוע מאשר אצלנו אותו עולם, אבל יש גם. אז הכופרים הגדולים, הרב הוא קורא בעלי הפרינציפים, שאתם לא כופרים בגלל שפלות, כעיקרון הם כופרים. בשיניים הם רוצים לנצוח ולהרוג את כל התרמיות האלו וכל הקטנויות האלו. למעשה זה נובע, אומר, משאיפה לגודל של אמונה. וזה קשור לפסקה הבאה. החוצפה שיסגה בעקבדת המשיכה, היא תאפשר את גדלות האמונה. כי היא רק היא, יש לה את האומץ לנגח את כל הרשע הזה ואת כל הכסף הזה. אחרים הם קנויים, הם ביישנים, הם תמימים. וגם כשהם רואים דברים מעוותים, הם לא מעיזים לבקר. כי פיתמו להם את המוח, אמונת חכמים, אסור וזה וכו' וכו'. כמובן, הכל מסולף, זה לא מקורות אמת. ואז הם מתחלים בחוש הביקורתי שלהם. אבל הם לא שמים עליו אחד, הם כופרים. ואז הם יכולים לבקר, בשיח חומרה. וככה ממוטטים את כל הרשע, וממוטטים את כל הכותל. ואז הגודל יכול לצמור. וזה קשור למה שאמרתי בראשית דבריי. איך הקודש מופיע מתוך הטומאה. כי הטומאה, הכפירה, זה דבר טמא. בסופו של חשבון, מחללים שבת, עוסקים בעריות, אוכלים נבלות וטרפות. זה טומאה נוראה, הכפירה הזאת. זה סבל נורא והיום, שחכמי ישראל אמרו יתיב לא אחמין, לא רצו להיות בתקופה הזאת. אז זה טומאה. אבל הטומאה הזו, היא לא משתוללת, היא בשליטה של ריבונו של עולם, במינון מדויק. הקדוש ברוך הוא יכל למנוע את זה. הוא לא יוזר, כי יש בחירה חופשית, הוא מאפשר. ולמה הוא מאפשר? כדי לחלות ולנפץ את האמונה הקטנה ואת התרמיות, את הרשע, כדי לאפשר לאמונה הגדולה לצמוח. ועל זה נאמר, שמשיחתי על נושא, על חמור. מה זה בא לומר? שהוא רוכב על חמור. ויש לנו הדרכה כוללת של הקודש חל במקום פגום, במקום טמא. זו הדרכה הגורפת של התורה כולה. בניגוד לדתות אחרות, למשל עבודה זרה אמרה, לא, דווקא על הטומאה אנחנו מדקים השם. וזאת המלחמה העיקרית שלנו נגד עבודה זרה. לא שהם מאמינים באל אחד או שני אלים או שני חביבים לפסל, זה משני. אלא על האידיאולוגיה שלנו. שאומרים, ראו,
מה הכוחות הכי חזקים באדם? כוחות הרשע או כוחות התום והיושר? אתה רואה אדם למשל שרודף בצע, רודף כבוד, רודף מין, שעוצמות אדירות שאפשר לעצור אותו. אדם שרוצה להיטיב עם אלמנות ויתומים, נחמד. עוצמה 10, והוא עוצמה מיליון. אז עם מה צריך לעבוד את האל? בכוחות החלשים או החזקים? איפה אומר החזקים? אז לעבוד את האל עם הכוחות הרעיון. ולכן במקדשים שלהם עסקו בעריות, עצו ברצח, שחטו את ילדיהם, שחפו את ילדיהם. הרשע הכי בליטואר הם עשו. זה עבוד הזר. וכמובן אנחנו במלחמה חזיתית נגד עבוד הזר. אנחנו אומרים לו, עבודות השם זה בטוב. אתה הרע. אחר כך בא ויצא הרגל הזה, הנצרות. אומרים טוב, לא חייבים דווקא רשע. האמת זה לא מעלה ולא מוריד. רשע, לא רשע, לא קשור למעשה. העיקר להאמין באותו אפס. תגיד שאתה מאמין שישו המשיח, או שיותר טוב שהוא האל, בזה תזכה לקדושה, תזכה לעולם העליון וכו'. כלומר, גם הם אומרים שאין תנאי כזה שצריכים להתאר כדי שהקדושה תחול עליך. והיהדות אומרת בכל תוקף, אין הקדושה חלה וטומאה. אתה חייב להתאר. להתאר במעשיך, להתאר במידותיך, להתאר בדעותיך, וכל עבודת השם שלנו היא להתאר כדי לזכות לדבקות בשם. אז זה הכלל הגורף של כל היהדות. והנה מגיע פה יוצא דופן. חמור. חמור בני בהמת אמיה. יש לו מצווה, קדש לי כל בכור. פתר רחם. יש לנו פה בהמת אמיה, ויוצא ממנו ולד, שלא רק שהוא לא תמה, הוא קדוש. זאת אומרת, יש משהו פה שיוצא דופן, מכלל התורה כולה, שהקדושה יוצאת ממצב של טומאה, למציאות של טומאה. על זה המשיח רוכב. כלומר, מה שיאפיין את התקופה המשיחית, שהקדושה תצא ממהלכים של טומאה. כמו זה, הכפירה למשל. טומאה נורא שהורסת את הכל, כל חלקה טובה. אבל היא תאפשר את ההוצאה לפועל של האמונה הגדולה ביותר. ולו להחוצפה של עקבית עד המשיחה, לא היינו זוכים לרזה דור. כי עקבית עד המשיחה, עזות הפנים של הדור, הם לא סופרים אף אחד. לא נכנעים איפה אף אחד. הם לא יודעים מה זה בכלל הכנעה, לא יודעים מה זה סמכויות. שואלים שאלות תקיפות, על מי לעצמו, ללא משוא פנים. לא שואלים בכלל, מבטלים, הורסים. ובזה הם שואלים. אז אין מנוס מאשר ללכת לדלות תשובות עמוקות. וזה מכריח תלמידי חכמים להעמיק חקר. בזכות החוצפה של גדולת המשיחה. טוב, זה מה שנלמד שבוע הבא, טוב שהוא נכנס ונסמן לנו. איך החוצפה של גדולת המשיחה היא מילות אור לשם תיקון הכלים. הכלים שבהם עכשיו מובלת האור, אורה של תורה, הם קטנים מאוד, חונקים מדי. צריך להרחיב את הכלים, בסברות יותר עמוקות, יותר רחבות. וזה החוצפה של גבית עד משיכה עושה. הכוונה לעולם הלכתי? כל מה שאתה רוצה, עולם הלכתי, עולם האגדי, עולם האמוני. אתה שומע לפעמים שיעור אמונה של אנשים שלא יודעים אמונה, זה סיפורי סבתות. ממש. מדרגה של גיל הגן. לא. לפעמים אתה לא מבין איך באותו ראש יש אנטיתזה כל כך חזקה. כלומר, הוא גאון עצום בהלכה. לוליינות אדירה ושליטה מדהימה בכל מקורות תורת ההלכה. עכשיו, אחר כך, שתי דקות אחר כך, כי נשאר עוד 10 דקות, הוא מעביר שיעור על פרשת השבוע. פתאום זה הורד למערכון של הגששים. מדרגה רדודה פחות מגיל הגן. כי שם הוא למד אמונה. הוא למד אמונה בגן, ומאז הוא לא העמיק חקר יותר. זאת הוא נשאר תינוק בעולמו הפנימי, ובידענותו הלכתית הוא גאון הגאונים. עכשיו הקטסטרופה שאדם כזה מעמידים אותו בראש המשרד. כי הוא תינוק.
עם המון ידע. הוא לא פיתח את אישיותו. כשאדם בר דעת שומע מה שהוא אומר, נו, איזה טוב, איזה פרימיטיביות, הוא תוקף. אז הוא מנפץ. אחרי שהוא מנפץ, אפשר לבנות משהו חדש. זה סותר על מנת לבנות. אז הכפירה היא נחשים והקרבים שהם שליחיו של הקדוש ברוך הוא לגאול את ישראל. כמובן, הוא לא מכריח אותם לכפור, אחרי את המחירה החופשית. הוא מאשר. הם רוצים לכפור כי הם רוצים לכפור. עכשיו, למה הם כופרים? בגלל התסכול, בגלל ההשתוקקות שלהם לשמוע גודל, והם רואים שהכל קוטן, הכל חושך. אז מנפצים את הכל. הם מתוסכלים. אגב, הוא יכול למנוע אותם. הוא יכול להחליק אותם בפריבת בננה שלו, שלא יגיעו לאולם הזה, שלא ידברו, שלא יכתבו. הוא מאפשר. והכדר יבחו שרופא כל בשר ומחליט לעשות, הוא יודע את המינון הנכון. כלומר, אין חיסון. מה זה חיסון? זה להזריק בגוף טיפה מהחיידק, כדי שמערכת החיסונית שלך האמונית תתחזק. אז החוסן הפנימי הישראלי של אמונה בגודל, הוא קצת התחלש. מזריקים לפה, ומי הם המזריקים? זה הכופרים הגדולים. מזריקים רעל של כפירה וכו', זה מודד את האמונה הגדולה. מה? זה גם מחלחל אלינו. מחלחל לכולם. לכולם, לכולם. לכולם. וזה מצוין. כן, זה מעולה. אלא שאתה משוחד. אנחנו כן, אני מבין מה אתה אומר, שאי אפשר באמת לפתור... למעשה, גדולי הכופרים וגדולי המאמינים הם נושקים מאוד. שניהם שייכים לגודל. אלא שאלו, גדולי המאמינים, יש להם חמלה כלפי הקטני האמנה. אז הם לא תוקפים אותם יותר מדי. כי הם יודעים, סך הכל מתכוונים לטוב, והם עשו נפשם על התורה, ועל המצוות, ועל כיבוש היצר הרע. ואתם יודעים להעריך את כל האנרגיות החיוביות שבאדם הזה, סותמים את הפה. אז מלמדים גודל, אבל בלי לשלול את השלילה, לרוב. אבל אדם שלא גדל על ברכי התורה, הוא לא יודע מה זה החמלה, הוא לא יודע לסתום את הפה שלו. ברגע שהוא רואה משהו מעוות, הוא תוקף. ללא כל רצן. אין לו בושת פנים בכלל. והוא שליח אלוקי. כי צריך גם לשבור. כי אתה לא יכול לבנות על מיניין רעוע. צריך למחוק טוטלית. שלא יישאר שום זכר מהקוטן הזה בנוף הארץ ישראל. אז יש שליחים ששמחים לעשות את זה. הם יתנו את הדין. הם לא יקבלו שכר. כי ככה לא עובדים. בסדר. הכל לרוע חשבונו של המדינה. כאילו הוא יודע איך לעבוד. טוב. כל טוב לכם.